rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you. Shake that. She on my jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock around. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open top. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping. On a rise to the top, no Lennon or Zeppelin. Hey, party rock is in the house. Every day I'm shuffling. Fast and be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad. Now stop, hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just wanna see you shaking now. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. התחושה שלפני לא פחות מורכבת מהתחושה של אחרי. בוקר אחרון, מה אתם אומרים? בדיוק תפסת אותנו עכשיו בקריזה, תראה את גילי, רוצח מעצבים. מעט מאוד זמן, לא הספקנו שום דבר, גלים בקושי היו. צריך עוד שבועיים לפחות כדי להבין את התמונה האמיתית. היה חלום, אבל כל חלום נגמר מתישהו. חוזרים למציאות, ובסדר, עכשיו אני יודעת לאן אתה הולך. אתה נוסע, אני יודעת לאן אתה נוסע. שלחנו אותך בכיף עכשיו, ויאללה. אני נוסע בכיף עם החברים, אבל אני רוצה להגיד לך שאיתך היה לי מאוד כיף. מאוד נהניתי. לא הרגשתי כמו הבעל שנוסע עם האישה, אלא כמו הבעל שנוסע עם החברה. ונהנים ביחד, ויש הרבה ספייס, והרבה גלים, והרבה ביחד, ותודה שבאתי את אשתי. מה שמוזר זה שכל שנה אנחנו אומרים
שהשנה הזאת תהיה לנו 70% לפחות כמו השנה שעברה, כי השנה שעברה הייתה מצוינת. וכל שנה זה עולה לשנה הקודמת. וגם בשנה הזו זה עלה לשנה הקודמת. זה אומר שהיה לנו גנים בין מטר לשלוש כל התקופה. זה אומר שבשישה הימים על היאכטה היו גנים כמו באגדות. בכלל 90% מהזמן פה הגנים כמו באגדות. הים הכי... שהיה גרוע פה, הוא בחיים לא יהיה בארץ היום הכי טוב. אני זכיתי ואני שמח על הזכות שנפלה בחלקי לחיות בגן עדן עוד בחיי. תודה חברים. אבל איך אומרים? לגלוש אפשר תמיד. לשנה הבאה. תפסנו פה מקבץ של ימים טובים מאוד. אני חושב שלא הרבה תפסים ככה מקבץ. היה לנו מזל. אבל היום האחרון ביוב, כמו שאתה רואה. הים נפרד מאיתנו. הים נפרד, עדיף לנסוע ככה בלי שום תחושת החמצה. ולא השארנו פה איזה 6-7 פוט ככה קלאסי. כמו שהיה לפני כמה ימים. זהו, הגוף עייף. Yeah, this is Sam, he's our waiter. He's very professional. We like him. Every year we sit with him. Yeah. What you said about the Israeli tourists? Israel is the best. Why? Because they are friendly. And? They are friendly and they are nice. There's Shaolin, who is the host of the morning. Shaolin. ובמקביל, במקביל הוא יסכם לנו את הטיול בשתי מילים. לאחר המשפט המיתולוגי שלו של שנה שעברה, Keep on surfing. מה יש לך בארסנל הפעם? שום דבר מיוחד האמת. שום נחמד. אחלה יחטה. ווואלה, סבבה. בוא, תגיד משהו. תגיד, סיכום קטן, נו, לסרט. בקטנה, נו, שאולי. אין לי מה להגיד, מה, באיזה נושא? מה, אתה שואל את המשך? איך ראה לך בינתיים? חבל, זמן. היה כיף ביחת. האונקיז והג'נטים. הציעו לטובה. חבל על הזמן. יופי. קצת כיף. שאולי, תסכם את הטיול. תסכם את הסיכום, היה אחלה טיול. חוץ מהפציעה של ניר. עוד כמה פציעות קטנות. של כולנו. רגע, הפציעה שלי. הפציעה שלי. עוד כמה פציעות קטנות. שהם היו כלום לעומת הפציעה של ניר, אבל בסדר גמור, יצאנו בשן ועין, כמו שנקרא. אחלה גלים. משהו על דוגי דוג אולי, לקדם את המחירות. ארון, תמיד אפשר לנש. חיים שעמם, אין מה לעשות. עומר לא פה. אין חומרים. סרט שעמם, יבש, עדיף לא לעשות אותו בכלל. עלול להיות מופתע. אני חייב לציין שהסיכום שלך הרבה יותר אופטימי מהסיכום בארוחת הצהריים. מה קרה? קיבלת מצב רוח. כן, לאט לאט, אתה יודע, אפשר לעשות עוד סיכום אחרי זה, וזה יותר טוב. כשנצא לפרסומות, מחצית ראשונה הייתה ככה ככה. בוא נגיד, מה זה ככה ככה? היה אחלה מחצית, כאילו, גלים תפסנו ביאכטה, הייתה בעיה פצצה. יום שני פה, הרוח קצת... בוא נגיד אכזבה קצת, אבל במים הפתיעה לטובה. מקווה שתחלש הרוח, ואין לנו שבוע, ולכן תהיה נסיעה טובה הביתה. תודה רבה. הנה, קבלו, זה הכי גרוע שיכול להיות, זה הביוב שהוא אמר. אם מישהו מביא לי בארץ כזה ים, אני מביא לו מיליון דולר. חבל על הזמן. היה טיול טוב, באמת, אני חושב שנשמע פה עוד סיום. הטיול הזה היה בסימן הכל עובדים. עלו גלים מטורפים. לא, מה יש לכם? נחגר עד ים. מפורקים מהיפה, ממש. רוח על הכיפה, הגלים על הכיפה, חיים דבש. שימי, מי עם עשרת הצדיקים שהגיעו לגן עדן עוד בחייהם? שמונה, לא עשרת. שמונה? אורן אבוטבול, שאולי נוימן, גילי בוזגלו. יוסי פרץ, עיר צדיקביץ', עומר פזוביץ', אורי צדיקביץ' וירון קליין ורובן רשף. צדיקים ומגילה. עוד בחייהם. עוד בחייהם.
עכשיו הם בדרך חזרה הביתה, מלאים בתחושות נפלאות של אחרי, טעונים בלעשות רק טוב לנשותיהם ולילדיהם. במשך חצי שנה הם מתענגים על מה שהיה שם, ובחצי השני של השנה מתחילה הספירה לאחור, הספירה לנסיעה הבאה, למלדיבים של סוף יוני, תחילת יולי.